פה פחות ישמעו, עדיף... נשים את זה פה. תרסם. המשנה בתחילת פרק הגוזל עצים אומרת שהגוזל עצים ועשן כלים, צמר ועשן בגדים, משלם כשעת הגזלה. אומר לנו רש"י, משלם כשעת הגזלה דמי עצים וצמר ואין חייב להחזיר כלים, דקני בשינוי. כך אומרת המשנה בתחילת פרק הגוזל עצים. הגמרא בפרק מרובע בדף ס"ו עמוד א' אומרת ככה: אמר רבא, שינוי קונה כתיבה, כתוב במפורש בתורה, ותנאינה, שנינו אותו במשנה. כתיבה והשיב את הגזלה אשר גזל. מה תלמוד לומר אשר גזל? אם כן שגזל יחזיר, ואם לאו דמים בעלמא באי שלומי. אז לומדים את זה מ"והשיב את הגזלה אשר גזל", ששינוי קונה. תנאינה גוזל עצים ועשן כלים שעשן כלים שגזלה. אי נמי לא הספיק יתנו לו עד שתשבעו פטור. עלמא שינוי קונה. ייאוש, אז סובר רבא שאמרי רבנן תניקנה, מי הוא לא ידעינן אם מדאורייתא מדרבנן. אחר כך רב יוסף חולק ואומר ייאוש אינו קונה למדרבנן, ואז הגמרא בדף ס"ו עמוד ב' מקשה לרב יוסף מכלים שאורות של גנב, מחשבה מטמטם של גזלן, אין מחשבה מטמטם, לפי שלא תיישרו בעלי מוצא ששינוי קונה. אז אומר לה אחא במעסקינן דקיצן וכולי. הרי זה אומרת הגמרא תירוץ רב יוסף, הוא עשה את האורות האלה אוצבע, ושינוי השם כשינוי מעשה דמי. שינוי מעשה מיתם, אתה מעיקר העצים אשת הכלים, שינוי מעשה השם נמי, מעיקר העקר ולמשחה ואשת הברזים. והגמרא מקשה, הרי מריש שזה שינוי השם דמעיקר הקישורא ואשת תללה, עכשיו קוראים לו גג ותנן שהוא לא צריך להחזיר את המריש רק מפני תקנת השבים. אז יש לנו כאן שני תירוצים. רבי יוסף מתרץ שמריש אין לו שינוי השם כי מריש שמו עליו. רבי זיירא מתרץ שמריש זה שינוי השם החוזר לבריאתו. למה? כי אם אני אפרק את הגג, המריש הזה יחזור להיות אותו מריש, ושינוי השם חוזר לבריאתו, אז לא הווה שינוי. טוב, אז יש לנו כאן אם כך, נתקלנו בשינוי מייסה, שינוי השם. יש לנו גם עוד שינוי רשות, אבל זה לא לנושא של השיעור הזה. הסוגיה בדף צ"ג עמוד ב' דנה האם עצים ועשן כלים זה מדובר בשינוי מייסה שחוזר לבריאתו, כלומר לקח גזל עצים משופים ועשה אותם כלים, ככה אומר אביי, וזה חוזר, וזה אומר אביי קונה אך ורק מדרבנן. לעומת זאת רב אשי מתרץ או מסביר את המשנה שלנו שתנא דידן נמי שינוי דאורייתא קטני, ועצים ועשן כלים הכוונה שהוא לקח עצים ועשה אותם בוכנה, דהיינו עשה אותם מכתשת, ועל ידי כך זה שינוי שלא חוזר לבריאתו, כי אי אפשר להחזיר את המכתשת הזאת להיות עץ, כלומר אפשר לשבור את כל העצים ולהפוך אותם זה, אבל זה ככה. אז אם כך עכשיו, ואם כך מה יוצא? שאליבא דאביי שינוי השם, שינוי מייסה שחוזר לבריאתו קונה מדרבנן, שינוי מייסה שלא קונה לבריאתו, שלא חוזר לבריאתו קונה מדאורייתא. אליבא דרב אשי, המשנה לא עסקה בזה, אנחנו עדיין לא יודעים מה סובר רב אשי, האם הוא סובר שזה לא קונה בכלל או קונה וזה. תוספות בדף ס"ה עמוד ב', דיבור המתחיל הן ולא שינוייהם, שואלים למה רבא צריך שני מקורות? הרי יש לנו מקור ששינוי קונה לבית הלל באתנן, ומתו גם שניהם, דורשים שניהן הן ולא שינוייהם, ולכן אם נתן חיטים לזונה והיא עשאתו אתנן
ויסעתו סולת, החיטים האלה כשרים למלאכות, כי שינוי קונה, ויש לנו מקור שני שמביא רבא, ושבטי גזל אשר גזל, מה תאמרו לו בשר גזל? אם כן שגזל, החזיר לאו דמים בעלמא באלה שלומים. מתרצים התוספות, שרבא סובר ששינוי החוזר לבריאתו קונה מדאורייתא, ולכן צריך שני פסוקים, אחד לשינוי החוזר לבריאתו, ואחד לשינוי שאינו חוזר לבריאתו. ותוספות אז שואלים בדף צדיק ג' עמוד ב', לרבא שסובר שזה חונה מדאורייתא, איך הוא מתרץ? הוא לא צריך להגיד כמו אביי וכולי, ואז הוא מתרץ שמתניתין לרבות הנקת עצים זה שאפילו שינוי החוזר לבריאתו קונה, וברייתא משמיע לנו שעצים ושיפן אז קונה, שהברייתא משמיע לנו שגם שינוי כזה שלא משנה, עדיין לא יצר להם שם כלי, עדיין גם כן קונה, ושניהם קונים לפי רבא מדאורייתא. אז אם כך, לפי שיטת התוספות יש לנו 3 דעות: שינוי החוזר לבריאתו קונה, לא, לכאורה לא קונה כלל, שינוי החוזר לבריאתו קונה מדאורייתא, או שינוי החוזר לבריאתו לא קונה. הריף זה הגמרא בדף צדי ו' עמוד ב' אומרת, אמר רב פאפא, היי מן דגזל אפרא מחברה ועבדה לבנתא לא קני. מה הייתה מה? דהדר משווה לאפרא, דהיינו את הלבנה הזאת הוא יכול לכתוש אם הוא ירצה, וחוזר ועושה יעשות אותו עפר. ואותו דבר אם הוא גזל נסקה ועבדינו זוזה, אז לא קני. למה הוא לא קונה? כי אם הוא ייתן אליהם מכה, אז זוזה האלה יחזרו להיות נסקה. ומכאן, מהממרות האלה של רב פאפא, מכריע הריף להלכה. מכאן יש לפסוק כרב אשי ודלא כאביי ורבי יוחנן, שסוברים ששינוי החוזר לבריאתו קונה, אלא יש לנו לפסוק ששינוי החוזר לבריאתו אינו קונה כלל. כך פוסק הריף בדף ל"ד עמוד א' מדפי הריף, וכך פוסק הראש להלכה, ששינוי החוזר לבריאתו איננו קונה כלל, לא מדאורייתא ולא מדרבנן. הגר"א בהגות שלו על הראש כאן, הראש כותב את זה בסימן ג', הגר"א בהגות שלו על הראש כאן מעיר שתוספות לא סוברים כמו הריף והראש. תוספות אומרים את זה בשני מקומות. יש לנו תוספות בעניין שבח גזילה. אז אומרים אותו בדף צדי עמוד ב', תוספות אומרים אותו בשבח שעל גבי גזילה. אז תוספות בסופו, תסתכלו, ורבינו תם מפרש, דאין אנו צריכים לרבי יהודה תמה דתקנת השבים, אלא סברה דרבי יהודה שינוי קונה. ולרב זביד שבח שלו על גבי גזלה דלא הדרה, כי השבח הזה זה הווה דגזלן, אבל שבח שעל גבי גזלה דשינוי דהדרו, כי הרי אם נגזוז טענה לנו הרחל צמר, נגזוז את הצמר, תחזור הרחל לקדמותה, אז את הצמר שאנחנו גזזנו הוא לא יחזור לעולם לקדמותו, הוא לא היה בשעת הגזלה, ועכשיו שמה זה שינוי שהוא יהיה דגזלן, כי זה שינוי שלא חוזר. אבל צמר שעל גבי הגזלה, הרי הרחל הזאת היא תחזור לקדמותה כשנגזז אותה, היא לא הייתה בלי צמר, תחזור להיות בלי צמר, לכן זה שינוי החוזר לבריאתו והוא לא קנה, וממילא שמה דלא קניו ועבד דנגזל. ולרב פאפא אפילו על גבי גזלה דשינוי דהדרו קני ועבד דגזלן. אם כך אומר לנו הגר"א, לומד הגר"א, שרב פאפא בדעת רבי
נקודה, כרגע לפי... זה להלכה בעצם. מה? שזה בעצם השיטה להלכה, כי אנחנו אומרים, תניא כבתי דרב פאפא, סובר ששינוי שחוזר לבריאתו, קונה, ולכן הוא של הגזלן. אז אם היה לנו רחל ריקנית, והיא טענה צמר, רחל נטענה בצמר, זה שינוי החוזר לבריאתו, הוא קנה והוא של הגזלן. והגר"א מעיר שככה סוברים התוספות בסוכה, בדף למד עמוד ב'. זה תוספות רק בדעת רבנו תם, תוספות בעצם לא סוברים את התירוץ הזה. בתוספות הבא אחד אחר כך בעמוד רואים שהם... זה הגר"א אומר, זה מחלוקת רי ורבנו תם. וכך אומרים התוספות בסוכה בדף למד עמוד ב', שינוי החוזר לבריאתו לא שמי שינוי. אומרים התוספות, ואף על גב דקני מדרבנן כדאיתא ברישא גוזל קמא וגוזל עצים משופים כגון נסרים ועשן כלים, כיוון דמדאורייתא לא קני, אז לא נפיק, הוא לא יוצא. ומי הוא? מעיד דסבתא משמע לגבי סוכה דנפיק אף אגב דלא קני למטעם בריש, אלא יש לתרץ שאתה משום תקנת השבים. ואחא באגודת לולב בעלמא לא שייך תקנת השבים, ולכן הוא לא קני מדאורייתא, ומה שהוא קונה מדרבנן זה לא מספיק לנו בשביל שהוא יצא ידי חובת סוכה. ותוספות גם הבא ביחס לשינוי השם, אומרים תימא אמרינא דשינוי מייסא חוזר ותור שמי שינוי ועודין בשינוי השם כדי אמרינא לגבי מריש. ויש לומר דפארי חכא לי דרב יוסף דמסיק שינוי אחרינא, והוא סובר ששינוי השם החוזר לבריאתו קונה. ועוד יש לומר שבשינוי השם דליקא שינוי מעשה ביד אלוקני וחוזר לבריאתו, אבל החד הגדול חשיב שינוי מייסה בעד שינוי השם, וקרני אף על גב דהדר למילתא. אז תוספות כאן אומר את זה גם ביחס לשינוי השם וגם ביחס לשינוי מייסה, ששינוי החוזר לבריאתו קונה מדרבנן. והגר"א בסימן שנ"ג השולחן ערוך פסק לנו בצורה פשוטה בסימן שנ"ג סעיף א', הייתה הגניבה נשתנה שם הגניבה ביד הגנב, כגון שגנב תלה ונעשה איל עגב ונעשה שור, קנה בשינוי השם, ואין צריך להחזיר אל הדמיה ומשלם כמו שהייתה שווה בשעת הגניבה. וכן כל שינוי כיוצא בזה שאינו חוזר לבריאתו, אבל שינוי החוזר אינו קונה אפילו מדרבנן. כך פוסק השולחן ערוך כדעת הריף והראש והרמב"ם. איזה סעיף זה? סעיף א'. והגר"א שם על אתר בסעיף קטן ו' אומר זה דברי הראש וכן כתב הריף וכולי. אבל תוספות בסוכה כתבו דקונה מדרבנן, וסביר לו דרב אשי לא פליגה אביי. רב אשי לא חולק על אביי, כי רב אשי שהעמיד בשינוי דאורייתא לא חולק, אלא דמפרש דמתניתין לא קטני, אלא שינוי דאורייתא וכולי. אלא דרבנו, ועכשיו הוא אומר וכן בשבח גזלה ולדעת דרבנו תם מחולקים. למה? דרבנו תם משום שינוי, דשינוי החוזר קונה משום תקנה, ולרי דווקא משום תקנה, ונפקא מינה יחד דלא הקנה, מכל מקום תרווי וכולי. אז אחר כך הוא מקשה את דברי הראש אחד על השני, איך נסתדר עם הראש. על כל פנים זו שיטת התוספות התוספות, וזה דלא כשולחן ערוך. ואני לא יודע, לא הסתכלתי בספר פסקי הגר"א האם הגר"א משמע בו שהוא מכריע להלכה כמו התוספות או לא. בכל מקרה בכמה מקומות הגר"א מעיר ששיטת התוספות חולקת וסוברת להלכה ששינוי החוזר לבריאתו קונה מדרבנן. יש לנו בסוף המסכת בדף קי"ט עמוד ב', הגמרא שמה אומרת שאנחנו לא לוקחים דברים שיש בהם חשש גזל.
אומרת הגמרא, דף קי"ט עמוד ב', בערך, אצלי זה מול הגאות הבח, אבל שורה שמתחילה במילה תנו רבנן, אין לוקחים מן הסורק. אין לוקחים מן הסורק מוחין מפני שאינו שלו. ובמקום שנהגו להיות שלו, לוקחים. ובכל מקום לוקחים מהם קר מלא מוחין וכסת מלאה מוחין. מהיתמה קננו בשינוי. שואל הרייבד, מה זאת אומר לי קר מלא מוחין? מה זה קר מלא מוחין? יש חתיכת בד, הכניסו לתוכו מוחין של הזה, והפך להיות קר. זה שינוי החוזר לבריאתו. תפתח את התפירה, תוציא את המוחין, יחזרו להיות מוחין. אז איך אתה, אם אתה חושד שהכובס הזה הינו גזלן, כי החובש עשוי לגזול את המוחין הנושרים מהבגד בשעת הכביסה, איך תתיר לקנות ממנו קר מלא מוחין? אומר הרייבד, הדאמרינן ובכל מקום לוקחים מהם קר מלא מוחין, ומפרש בגמרא משום דקננו בשינוי, אף על פי שהוא חוזר לבריאתו, משום דספייקאי. כך לשונו. מה הפשט משום דספייקאי? ספיקא דדינא, אם קני או לא קני. טוב. מה? אז ההסבר שלך הוא הסבר של המהדיר כאן רוצה להעלות את האפשרות שלך, אבל ההסבר של אליושיב הוא הסבר של הרשב"א. תרץ הרייבד שאין זה גזל ודאי, ומספק אלא מספק אתה בא לאוסרו, וכיוון שכן בשינוי כל דהו מותר. כך כותב הרשב"א. אז הרשב"א הבין כמו אליושיב. לא הבנתי מה ההיגיון בזה. אבל לא מובן מה ההיגיון בזה. אלא אם כן תסביר כמוני, זה הפוך להיות ספק ספקה. כחוסר הבנתך מה ההיגיון בזה, ככה הבח בסימן שין סמך כותב שזה לא מובן ההסבר הזה. אבל לכן הבח חולק על ההסבר הזה. הוא מביא את ההסבר הזה כי אין זה גזל ודאי, הוא מביא אותו בשם המגיד משנה והריבש. המגיד משנה הלך בעקבות הרשב"א. הוא אומר, לא. מה שהגמרא אומרת, שבגדים, הרמב"ם השמיט שצמר ועשאו בגדים, או טבוי ועשאו בגדים, שהוא לא קנה כי זה שינוי החוזר לבריאתו. למה? כי גם אם תפרום את הסוודר לא יישאר פקעת צמר כמו פקעת צמר חדשה. כידוע לכל מי שפרק אי פעם את הציצית שלו. אבל זה לא דומה לקר. מה? זה לא דומה לקר. ואז הוא אומר אותו דבר גם בקר. אחרי שדחסת את המוחים לכרית... הרב לא סתם מקשה, כי זה לא נכון בקר. אחרי שדחסת את המוחים לכרית, זה... לא נכון, נדפר אותם קצת, יחזרו לעצמם. ככה אומר הבח. בסימן ש"ס... הוא מתרץ אחרת מהרייבד, הוא לא מסביר את הרייבד. הוא מתרץ אחרת. הוא מתרץ את הקושיה. הרייבד אומר קשה כי זה חוזר לבריאתו. הוא אומר, זה לא נקרא חוזר לבריאתו. טוב. אבל לא הבנתי, מה הבח עושה עם הגמרא עצמה של פקעת, שזה חוזר הוא אומר לכן הרמב"ם לא פסק את זה. למה הרמב"ם לא פסק את זה? למה הרמב"ם השמיט? הפוך. כך הוא מבאר, בגלל הסוגיה בדף קי"ט עמוד ב' שאומרת שאפשר לקנות מהם מוחין, אנחנו רואים שגדר של שינוי שאינו חוזר לבריאתו הוא שהוא יחזור לבריאתו לגמרי. אבל אם הוא יחזור לבריאתו ויראה משומש, זה הגיוני, ככה משהו בדף צדיק ו' לכל החדתי והיוני, כל הזוזים החדשים שנהיו שחומים, שאומרים עדיין ידיע שכמיו, שאפילו אם תנקה אותם עוד יישאר. הרמ"א בסוף סימן ש"ח פוסק את המגיד משנה,
ומביא את המגיד משנה, והשח מביא את הבח ואומר שאין, דברי הבח לא כדאי לדחות את דברי המגיד משנה. לא, אבל מה ההסבר בכל זאת? אבל לכאורה מה ההסבר? ראיתי הסבר בספר ים התלמוד, אבל על פי זה קצת, ספר ים, כאן נתפס באותו כרך עם רייבד. אז על פי זה קצת מיושב. ים התלמוד מסביר כך, הוא מביא את המגיד משנה, הוא אומר, כיוון שסתם גניבה ייאוש ביילים, אז נכון ששינוי החוזר לבריאתו לא קנה, אבל תוספות בפרק מרובע ותוספות בפרק לולב הגזרוי, נראה איתם עוד מעט, אומרים שייאוש עם שינוי השם או עם שינוי מעשה שחוזר לבריאתו קנה. אבל הוא אומר זה לא נכון, זה ייאוש שלא מדעת, הרי הוא לא יודע זה נגנב. עכשיו הוא מביא למה זה כן נכון. הרמב"ן מלחמות שאין מי שיחזיר את הרמב"ן מסביר, כי למה שינוי השם לא מועיל בלי ייאוש? עוד מעט רגע עוד נגיע לזה. למה שינוי השם לא מועיל בלי ייאוש? אומר הרמב"ן מלחמות, כי הביילים יחזירו את זה בחזרה לקדמותו. עכשיו, כאן הוא אומר, המוחין האלה זה דבר, הרי זה ספק גזל. הביילים לא יכולים לעולם להוציא את זה מידי הכובס. זה שלכובס יש, הסיבה שאסור לקנות, מכיוון שהביילים מעולם לא יוציאו את הכרית הזאת מיד הכובס, אז אין מי שיחזיר את השינוי. אז אין מי שיחזיר את השינוי, וכאן שינוי כזה, למרות שהוא חוזר לבריאתו, זה בדיוק, כמו סברת הזה. ככה מבאר בספר ים התלמוד, ולכן, למרות שזה שינוי החוזר לבריאתו, כאשר זה ספק, ובכוח הספק אתה לא יכול להוציא, אז אין מי שיחזיר את זה לקדמותו. לא הבנתי למה זה נקרא ספק, זה לא ספק לבעלים, זה ספק ללקוח. הבעלים יכולים להוכיח, כרגע יש כאן כובס. כן. הוא מוכר כרית מלאה מוחים. יבוא מישהו כרגע ויגיד לי, המוחים האלה הם של הבגד שלי? מישהו יכול להוכיח שהמוחים הם של הבגד שלו? לעולם זה לא יקרה. לעולם, אף אחד לא... נכון שהמוחים האלה שייכים עקרונית למי שהבגדים שלו. אתה תוכל להוכיח שכאשר תבוא במכבסה, והמכבסה תמכור כרית מלאה מוך, אתה תוכל להגיד, תשמעו, זה המוח מייבש כביסה שאתם הפעלתם עם הכביסה שלי ושלי. ברור שאתה לא תוכל לומר ככה מעולם. למרות שזה לא שייך להם, הם גזלנים, הם היו צריכים להחזיר לך את המוח. טוב, כיום את המוח הזה אנשים זורקים לפח, אבל... לא, ברור. מה ישנה זה מהמריש, או מכל שינוי אחר שחוזר לבריאתו? כי המריש הוא ידוע שהוא שלי. למה המריש הוא ידוע יותר מאשר המוחים? אם אני לא מתייאש, אז אני אחזיר את המריש הזה, אני רואה אותו, ואני אומר, כן, זה בסדר, אבל אני אומר, למה זה בעצם לעשות אוקימתא, להגיד שפה הוא התייאש, כי אין לו סימנים במוחין האלה ולא שום דבר. מכיוון מה העיקרון, מה ההבנה בספק? ההבנה בספק זה ספק ללקוח, לא, הלקוח מגיע לכובס, הוא לא יודע במוחין האלה, אבל למה זה אצל הבעלים ספק? איך הבעלים יוכלו להוכיח שהמוחים האלה הם של הבגד שלהם? לא יודע, אני שואל מה ההבדל בין המוחין לבין המריש, לבין כל כי שינוי אחר המריש, אני יודע שזה המריש שלי. איך אתה יודע? ראו אותו עדים, יש לי עדים שראו אותו גונב לי את המריש. והמוחין. לא, בסדר, אני שואל בגמרות אבל, אתה לוקח, יש לך 3 סוגיות של שינוי חוזר לבריאתו. מה אכפת לי זו קימתא תעשה? הגמרא מדברת במקרה שהבעלים יכולים לבוא ולזאת המריש שלהם. כל קימתא שתעשה... הרי זה בדיוק... אז זה לעשות את זה מה שאתה הרי רוצה זה לעשות בדיוק, קימתא. אותה... איך להסביר את הגמרא אם לא באוקימתא? כשאותה אישה, דאבו לאבוה, 318 עבדים,
צווך לפני רב נחמן, שרב נחמן וכולו רבנן יושבים בסוכה גזולה, האם לא היו לה עדים שזה, מה, היא סתם צווחה? אם היא צווחה בלי העדים, אז יגידו לה, תמשיכי לצווח. נכון שאמרו לה תמשיכי לצווח, אבל אמרו לה תמשיכי לצווח, למה? בגלל תקנת מריש, וישלמו לה. מישהו היה מוציא כסף, מישהו היה משקיע גרוש לשלם לאישה הזאת אם לא היו לה עדים? או לא היה הודעת בעל דין? לא משנה כרגע, עדים או הודעת בעל דין. אז, אוקיי. זה להגיד שההבדל בין הסוגיות זה באוקימתא. רק מפריע לך אוקימתא? לא, להגיד שזה הפירוש בגמרא. למה? הרי מה הסיבה שאסור לקנות? כי זה ספק לנו אם זה גזול. כי הכובס, בדברים שהוא מתעסק איתו... מה, להגיד... להגיד שזה לא נקרא שינוי חוזר? אני לא מבין את הבא. מה, האוקימתא הזאת... בסדר, לא יודע, אם נוח לך הבא. כן? טוב, בסדר. תלוי מה רמת לרייבת ולרשב"א ולמקדיש ולשח לא היה נוח הבא. סתם, המציאות, זה לא מסתדר. מה הבעיה? תוציא את הזה, תעשה לו קצת ככה, והוא חוזר לעצמו. לא יודע בדיוק קצת תהליכים. לא, באמת אני אומר, אם שאתה לוקח... תופרים, נגמר, זהו, תופרים, וזהו, הכל טוב, מה, תנפח אותו. אם אין השפעה על הצמר, לא יודע, אני אומר, האם ניכר שכמי? לא, אני אומר כמו בזוזים, אתה לוקח מטבע... לא יודע, לא מתלהב, אבל אני יודע מה מההסבר השני. בסדר. השארנו לך מקום לעסוק בו, השארנו לך איזו שאלה שתעניין אותך בשמירה, ואולי תביא לנו דברים יותר טובים. אני אביא לכם את הדף הבא בדף יומי. בעזרת השם. בעזרת השם. כשאתה יכול להסתכל בזה, תביא את הדף הבא בדף יומי. כשאתה לא יכול להסתכל, תביא לנו את החוצה. אתה יודע מה? בעזרת השם בעוד שבועיים אתה עושה סיום על מסכת בבא קמא בדף יומי. אז תביא לנו, תגיד לנו באדרן, זה בסדר, אנחנו מוכנים לשמוע באדרן שלנו. באדרן החוזר לבריאתו. מה? טוב, הקדמנו קצת את המאוחר, אבל נחזור קצת לגדרי שינוי השם. תוספות בדף ס"ו עמוד ב' כותבים ביחס לדיבור המתחיל שינוי השם כשינוי מעשה דמי. כותבים שינוי השם כשינוי מעשה דמי, לאו כשינוי מעשה ממש. דשינוי מעשה לחודי קני כדמוכח לאל ולקמן גבי גנב טבח ובאחר וגנבו ופרוך, ושינוי מעשה מיקה למאן דבר דלא קני. אבל שינוי השם גריידא לא קני בלא ירוש או בלא שינוי או שינוי מעשה. אומרים תוספות, שינוי השם כמו גנבת לבן נעשה איל, או גנב בהמה, ושינוי מעשה, שינוי מעשה כמו גזל עצים ועשן כלים, לא גנבת לבן נעשה איל, זה שינוי השם. כמו גנב עצים ועשן כלים, אז הוא קונה בעצמו, וכמו טבח הוא קונה בעצמו. אבל שינוי השם לא קני בלא ירוש או בלא שינוי מעשה. איפה מוכיחים את זה תוספות? הרי הגמרא הקשתה על רב יוסף שאורות של גנב מחשבה מטעמתן ושל גזלן אין מחשבה מטעמתן. למה? כי בגנב יש ירוש, בגזלן אין ירוש, ולרבי שמעון חילוף הדברים. והגמרא אמרה שלמה מחשבה מטעמתן? כי צריך למסקנה אליבא דרב יוסף בגלל שינוי השם שהפכנו אותם להיות עוצבה. אז אומרים תוספות, בשביל ששינוי השם יקנה, אז אנחנו צריכים שיהיה לנו ייאוש, או שיהיה לנו שינוי מעשה שיגרום את השינוי הזה. נפתח את הרמב"ן את בעל המאור ואת הרמב"ן במלחמות בדף מ"א עמוד א' מדפי הרי"ף. שלומי, כשזה לא עוזר לך, אמרתי, אני לא...
אתה לא, אל תרגיש... עד עכשיו היה לך כגמורות, זה היה בסדר. אתה יש גמורוס, זה לא... אומר בעל המאור... איזה דף זה? מ"א עמוד א' מדפי הריף. איזה דף זה במהדורות ה... לא, אני נורמלי. אתה... אני מבין. איפה? דיבור המתחיל תנו הוא מחזיר לבעלים הראשונים, אבל גם לאלה שיש את ה... אז אומר לנו שם הרמב"ן, הולך בעל המאור, אומר בעל המאור הולך כתוספות, אומר ויהוש ושינוי מעשה כל דו קנה בשינוי שאינו חוזר לבריאתו, כדאוקימנה כגון כדקיצן, ואף על פי שהוא צבא אינה צריכה קיצוע, כיוון די כשינוי השם בעד היהוש, קני, דמעיקר המשכה ועד הברזין. לפיכך, הגנב והגזלן והאנס, הקדשן הקדש, ותרומתן תרומה ומסרות מן מעשר, דעיקר יהוש ושינוי השם. דמעיקר הקישורה, ואשתא כללה. אולי צריך להיות, ושינוי השם דמעיקר הקישורה ואשתא תלעלה, כיוון דשינוי החוזר לבריאתו, לא קני בשינוי השם, ויהוש בשינוי רשות, דברי הכל קנה. אז הוא אומר שיש לנו יהוש בשביל שיקנה ביהוש, הוא הולך בשיטת תוספות, והוא אומר לנו, בשביל לקנות ביהוש צריך יהוש ושינוי השם, בשביל לקנות בשינוי השם. הרמב"ן במלחמות חולק עליו, הוא אומר, ומה שכתב עוד ויהוש ושינוי מעשה כל דו קני באורות של גנב לרבנן, אתם מוצאים, זה הדיבור השני ברמב"ן. ומה שכתב עוד ויהוש ושינוי מעשה כל דו באורות של גנב לרבנן, כדאוקימנה כגון שקיצן, ואף על פי שהוא צבא אינה צריכה קיצוע וכולי. אז הוא אומר, אינו נכון, שהרי קשור בגמרא בפרק מרובע ממריש הגזול, אמי לא קנו בשינוי השם, וליקה למימר בדיקה יהוש, דה הגזול תנן, זה לא גנוב, וגזלה, סתם גזלה, היא לא יהוש בעילים, וליקה יהוש לרבנן, ואף אגב דבנאו בבירה, דמימר אמר בית דינא מחייב אלילה אדורני עליה, ועוד דמדמיה לא מייאש, אלקח לאו יהוש הוא כלל, דילותי מאחיקה של רבא דאמר יהוש קדיקני ומתניתין קטני דלא קני, אלא מפני תקנת השבים. אז אדרבה, אם תגיד שיש יהוש, אז למה זה? אלא על כוכך, ליקה יהוש. דכל גזלה לאו יהוש בעילימו, ושמע מינה, בשינוי השם לחוד קני, דכשינוי מעשה דמי כדמפוירש בגמרא. אז אם כך, הרמב"ן, בעל המאור, הלך בעקבות התוספות. הוא לא יודע אם בעקבות התוספות, כתוספות, לא יודע כרגע, נכון שבעל המאור הוא מאוחר לרי, אז רי בתוספות הוא, והרבה פעמים הוא הולך בעקבות פירושיו של רי. על כל פנים בעל המאור סובר שבשביל שיקנה שינוי השם, צריך שינוי השם ויהוש, כמו תוספות. הרמב"ן במלחמות חולק עליו, אומר, שינוי השם קונה גם בלי יהוש. עכשיו ממשיך הרמב"ן ואומר, וייתכן שנאמר, אני דילגתי קצת, אצלי זה 4 שורות לפני סוף השורות הצרות, אני לא יודע איפה זה אצל כל אחד ואחד, וייתכן שנאמר, דכי אמרינן שינוי השם בלחוד קני, היכא דאה ושינוי השם מחמת מעשה, כגון עוצבא ומריש, אם אינו חוזר לבריאתו. אבל מי שיקרא שם מעצמו לגזלה שבידו, אין זה שינוי השם, שאין אדם קורא שם לדבר שאינו שלו. וכל זמן שלא נתייאשו הבעלים, הרי הוא כמי שתרם גורנו של בעל הבית שלו ברשות, ואין זה שם כלל, ועוד שיחזור לבריאתו כשיוצאו מהבעלים ידו. אבל לאחר יהוש, הואיל ויצא מרשות הבעלים, שינוי השם שלו, שינוי הוא וקני.
והילקח לרבי יוסף דמוקי ללעוצמה בשלו קיצן, צריך יאוש, כדי שיהיו שינוי השם שלו שינוי, ויקנה בו, ושמייטין נתיה לדידי. והוא ממשיך, ואף על פי שכתב הרייבד, דשינוי מייסה כל דהו צריך ליאוש, אינו מחובר, ומה שכתבתי יותר נכון בעיניי. דיינו רמב"ן בא ואומר דבר כזה, שינוי השם באמת לא צריך ייאוש, אבל זה שינוי השם שיש בו מעשה, שהמעשה גורם לשינוי השם. אבל שינוי השם שהוא נעשה על ידי שינוי השם בעלמא, על ידי קריאת שם, הוא לא מועיל בלי ייאוש. והוא מביא שרייבד מחלק ברמת שינוי השם בין שינוי השם כל דהו לשינוי השם טוב. מה צריך ייאוש ומה לא צריך ייאוש, והוא אומר מה שאני כתבתי נראה בעיניי יותר נכון. רק להבין את המושגים של יש שינוי השם שהוא קורה בעקבות שינוי מעשה, וסוג שני שזה לא בעקבות שינוי מעשה. אין הכוונה שאין שם שינוי מעשה בכלל, אלא שיש אחד שעל ידי שינוי המעשה השתנה שמו לגמרי, כמו עצים ועשם כלים, שזה נהיה כלי, ויש כלים וקיצה, יש אור וקיצאו, שכן יש שם מעשה, רק המעשה הזה לא בהכרח משנה את השם, אלא זה בבחירה שלי, אם זה להפוך את זה להיות שולחן. לא, שם זה אור ולא קיצור. הוא אומר, אוצבע לא צריכה קיצור, סתם לקחתי את אור, והפכתי אותו לשולחן, היה לי פה אור, הפכתי אותו להיות... בלי מעשה בכלל, בלי מעשה בכלל. אבל זה עדיין, זה לא משהו שהוא... אוצבע אינה צריכה קיצור, זה מסקנת הגמרא. אבל זה לא שזה משהו שהוא סתם באוויר, לא בעלמא, אלא באמת יש חומר גלם שאני יכול להשתמש בו. נכון. בהחלטה לבחור להשתמש בו להיות משהו. יש לי... אני יכול לקחת אבן ולהחליט שהיא מושב. שימש אותנו במשך הרבה שנים, אנחנו החלפנו מיטות, והיה לנו את הקרשים של המיטה, והרבה פעמים הם שימשו אותנו קרש גדול של 190 סנטימטר, חלק, כדי שלא יקרא את המזרונים, שימש אותנו שנים רבות בתור שולחן בסוכה. היה לו שינוי מייסה, הפך להיות מקרש, הנחנו אותו על שני שידות, והפך להיות מקרש, ממיטה לשולחן. אוקיי. בלי שלא היינו גנבים, לא גזלנים, לקחנו אותם. עשינו לו שינוי השם. הקצות. והתוספות זה שכל שינוי השם חייב ייאוש? מה? שכל שינוי השם חייב ייאוש לפי דעתך? בוודאי שבעל המאור, איך שהוא הביא את הזה, משמע פשוט... את התוספות אני יכול לקחת גם לרמב"ן. אני לא חייב לקחת אותו זה. אבל ודאי שאיך שבעל המאור הבין את השיטה הזאת, אז הרי תוספות אמר את דבריו בסוגיה בדף סמ"ו עמוד ב', ושם החילוק הוא הכרחי, כי שם בשביל עוצבה אני באמת צריך ייאוש. כן, אבל זה מדובר בשינוי השם בלי מעשה. האם זה, בפשטות זה מדובר בשינוי השם בלי מעשה. הקצות בסימן רש סמך ב', סעיף קטן א', לפחות עבדה ומציאה. אז הקצות... רגע, רק אבל עוד שאלה, ומה זה נקרא שינוי מעשה שהוא יותר טוב מאשר שינוי השם שיש בו מעשה? יש שינוי השם שזה בלי מעשה, זה החלטה רק להשתמש בזה כדבר אחר. יש שינוי השם... קיצרתי והפכתי כרגע את זה על ידי שינוי, על ידי מעשה קטן, שעכשיו כולם יקראו לזה ככה, באופן שלא חוזר לבריאתו. עשיתי איזה קיצוע, איזה ייפוי, אז זהו קורא לזה שינוי מעשה, זהו קורא על ידי מעשה. שינוי השם על ידי מעשה. ומה זה שינוי מעשה גמור? המעשה כשלעצמו, הוא לא היה מועיל, הקיצוע הזה, הוא סתם איזה ייפוי לאור כאן זה. לכאורה, סתם אם בן אדם ייקח מיטה וישייף אותה, זה לא יקרא, יש לו סטנדרון, והוא יעשה, אני זוכר בהיותי בבית ספר, היה לנו שיעור מלאכה, והרבה עבדנו עם נייר שיוף, ואחר כך שמנו לקה ושמנו עוד כל מיני, גם ילדיי עושים דברים יפים בזה.
לכאורה כל הדברים האלה, אחרי שעשית את זה, בין אם שייפת, בין אם לא שייפת, הסטנדרון הוא סטנדרון באותה מידה. השיוף הוא מוסיף ליופי, לנוחות, זה לא יש, אבל אם זה יגרום לכך שלפני כן אנחנו לא קראנו לזה סטנדרון, למה? כי היה לזה ועל ידי כך נקרא לזה סטנדרון. אז זה 3 מדרגות, כאילו. הקצות, בסימן רס"ב מביא את הרמב"ן, את רס"ב סעיף קטן א', בסוף של הסעיף. הקצות דן בסוגיה של ייאוש שלא מדעת, שהגמרא שם אומרת שאם אדם תרם, הקשו לשם לאביי מתרומה, שבעל הבית אומר לו קלח אצל יפות, ולאביי שאומר ייאוש שלא מדעת לא אבי ייאוש, מה מועיל קלח אצל יפות? ורבא מתרץ על איבא דאביי שמדובר בשוויה שליח. הרמב"ם לא העמיד את זה בשוויה שליח. אומר הקצות, לכן נראה, לפי מה שכתב הרמב"ן בספר המלחמות, שהגנב והגזלן תרומתן תרומה והקדשן הקדש. למה? משום ייאוש ושינוי השם. ולמה צריך ייאוש ושינוי השם? כי אחרת זה לא יחול עליו שם הבעלים. אז הוא אומר, אם כן נראה לגבי תרומה והקדש, די ברמת ייאוש שלא מדעת. דהיינו, אם בעל הבית היה שמח, והוא שמח, הוא אמר קלח אצל יפות, גם אם לא שוויה שליח, די לי ברמת ייאוש שלא מדעת. למה? כי עיקר הקניין הוא שינוי השם. אלא מה? אני בא ואומר שבלי ייאוש זה שינוי השם החוזר לבריאתו. אז אומר הקצות, לפי הרמב"ן כאן אנחנו ניישב את הרמב"ם. למה הרמב"ם לא לקח, לא העמיד בשוויה שליח? כי בייאוש שלא מדעת זה מספיק. כי הוא לא יחזיר את זה לבריאתו. כי כשהוא ידע מה יקרה, הוא יתייאש. אז אם כך חל שינוי השם וחל שם תרומה על הזה, כך מיישב הקצות את הרמב"ם על פי שיטת הרמב"ם. זה ברס"ב? רס"ב סעיף קטן א', סוף הסימן שם הוא מזכיר את הרמב"ן וזה עיקר היסוד שלו. תוספות בסוכה שהזכרנו, דיבור המתחיל ולקניוע, אומרים מחלקים לנו ברמות של שינוי השם. אומרים שינוי השם שחוזר לבריאתו קונה עם ייאוש, כמו שמצינו בעוצבה, שעוצבה זה שינוי השם שחוזר לבריאתו, ושינוי מייסה שחוזר לבריאתו אפילו עם ייאוש לא קונה. וככה מסבירים תוספות שעוצבה זה שינוי השם שחוזר לבריאתו והוא קונה עם ייאוש. התוספות לא מסבירים, נראה פשטות התוספות שהמהלך שלהם הוא לא כמו הרמב"ן, אלא שהם עושים כאן איזה צירוף, שייאוש ושינוי השם גרוע שחוזר לבריאתו הוא יקנה, ושינוי השם שהוא טוב הוא לא חוזר לבריאתו אז הוא יקנה גם בלי ייאוש. לא, אבל לא הבנתי, מה שהרב אומר ששינוי מעשה חוזר לבריאתו לא קודם ייאוש, לא הבנתי, למה לא? מה? למה, מה הסברה בצירופים האלה, שזה כן וזה לא הבנתי? סתם, תוספות אומרים את זה בגלל... לא, תוספות אומרים ששינוי מעשה לא קונה מדאורייתא, ומדרבנן הוא קונה שינוי מעשה שחוזר לבריאתו. מה הסברה לחלק? שיש עדיפות לשינוי השם על פני שינוי מעשה.
דעת עמיקה ייאוש בשינוי בעד השינוי השם. דאיכא דליקא ייאוש אין מחשבה מטמאתו. ועדיף שינוי השם החוזר דקן עם ייאוש, כדאשקרן גבי עוצבא, משינוי מייסה חוזר באותו. ואפילו אם ייאוש לא קני, כדמסיק נאחה. בלולב שעשינו אותו אגד, אגדנו אותו, שהפכנו אותו על ידי כך, זה שינוי מייסה, והוא חוזר לבריאתו כי אני מסוגל להתיר אותו, והוא לא קונה למרות שיש לנו כאן ייאוש בסוגיה של הוונקרא, הרי הבעלים התייאשו מהקרקע, אבל שינוי השם, דמעיקר קראו לאסא ואשתא קראו להושענא, כן יקנה. אז תוספות מחלקים, ואומר התוספות אליי, ואומרים אני שואל אם יש להם הסבר או שהם רק אומרים שככה נראה מהסוגיות? הם כך אומרים, ככה נראה מהסוגיות, הם לא מסבירים, הם לא מסבירים. הראש בפרק מרובע, סוף סימן ב', בסוכה תוספות באיזה דף זה היה? למד עמוד ב', תוספות. לקניוע בשינוי השם. הראש, זה הוא מחלק ככה. ייאוש ושינוי רשות, או ייאוש ושינוי השם גרוע, קונה מדאורייתא. ושינוי השם מעליה, כגון תלה ונעשה איל, עגל ונעשה שור, קנה מדאורייתא. אז הוא מחלק בין ייאוש ושינוי השם גרוע, ששם אני צריך, בשביל שינוי השם גרוע אני צריך את הייאוש, שינוי השם טוב, קונה גם בלי ייאוש, ושניהם מדאורייתא. מה זה שינוי השם גרוע? מה זה הרבה יותר, לא? מבאר לנו הטור בסימן שינון ג', מביא אותו הפלפול החריפתא, שחוזר לבריאתו. אני חושב שבבעל המאור, שאנחנו ראינו קודם, נראה לי שהפשט בשינוי השם גרוע, הוא לא יהיה שינוי שחוזר לבריאתו. כי כי הוא אומר במפורש, שינוי שחוזר לבריאתו, לא קני בשינוי השם ובייאוש. אז אם נסביר כמו, אם נגיד שבעל המאור הולך בעקבות שהראש הוא קרוב לשיטתו של בעל המאור, אז אנחנו נצטרך אולי להגיד ששינוי השם גרוע הוא לא מגדר חוזר לבריאתו, אלא שיש לנו רמות בשינוי השם. שינוי השם, לעניות דעתי, ההבנה בשינוי השם גרוע הוא שינוי השם שהוא לא שינוי השם מהותי, שהוא גם אם הוא לא חוזר לבריאתו, הוא נובע מההחלטה האנושית. זה שינוי השם טוב הוא שינוי השם שהוא השם העצמי נשתנה. דוגמה? עוצבה זה אנושי. זה אנושי. וכמו שאני אקח קרש, קרש יכול להיות עוצבה, וגם אם נאכל עליו כל היום הוא יוכל להיות עוצבה, וכך הוא יהפך להיות שולחן או צלחת. מה שאין כן עגל ושור, זה לא אנושי ההחלטה של העגל והשור. שינוי בגופו. זה בגופו. אז פשוט לא עשיתי מעשה, אני לא עשיתי מעשה, אבל היה שינוי מעשה. אם נסביר ככה, תסתכלו בגר"א סימן שינון ג' סעיף קטן ג'. הגר"א אומר שהשולחן ערוך שפוסק נשתנה הגנבה ביד הגנב, כגון שגנב תלה ונעשה איל עגל ונעשה שור, קנאה בשינוי השם. ואומר הזה, ואין צריך לייאוש, ממה שכתוב שם דף סמכי עמוד ב', ונקנה בשינוי השם. ותוספות בסוכה דף למד בו ב', ומכתבי קנוע, ואשתא ניחא,
שמה תוספות הוא מביא בסוכה ולקנוע? הוא אומר שאומרים לנו תוספות ואשתא ניחא דקאמרינן נתם שינוי השם כשינוי מייסא דמי. ואיך הוא דמו להדדה? שינוי מעשה קונה בלא לחוד, ואילו שינוי השם לא קני אלא בעדי ייאוש, אלא היינו תימה, אז תוספות מחלק, עוצבא זה שינוי השם שחוזר לבריאתו, זה החילוק של תוספות. אז אם נגיד את החילוק של תוספות שמה, אז אנחנו מחלקים בין שינוי השם שחוזר לבריאתו, לשינוי השם שלא חוזר לבריאתו. אז יכול להיות שהחלוקה היא בין שינוי השם החוזר לבריאתו, זה, השולחן ערוך כאן כתב ששינוי החוזר לבריאתו אינו קונה אפילו מדרבנן. עכשיו, לא פשוט, פשטות השולחן ערוך מדבר שהוא לא קונה אפילו מדרבנן, זה אפילו אם היה פה. מה, אפילו עם ייאוש? ייאוש. אני לא... סליחה. ככה פשטות השולחן ערוך. השולחן ערוך לא מזכיר ששינוי השם שחוזר לבריאתו יקנה. וגם בסימן... איפה זה? שינסה. יש מי שאומר, כן. מה? סעיף ב', השולחן ערוך. השולחן. כן. כן, שם הוא מביא יש אומרים, נכון. יש מי שאומר, אבל אנחנו הבנו שהוא לא אומר את זה בגלל שהוא דוחה את זה, בגלל שפשוט אף אחד לא כתב את זה מפורש. הבנתי. כמו שאנחנו הבנו. לא, אתם צודקים. אבל הגר"א, כאן זה מה שאני חיפשתי, ואני טעיתי בציון שלי, הנה, בשביל זה טוב להעביר שיעור. תסתכלו בגר"א בסעיף קטן ח' בליקוט. כן כתב הראש, אבל, כן כתב הטור, ששינוי השם חוזר לבריאתו. אבל הראש כתב ייאוש עם שינוי השם גרוע, עיין שם בפרק ז' סימן ב', והוא מדברי תוספות בדף ס"ז עמוד א', דיבור המתחיל בתירוץ הראשון, ונראה לפרש. שבתחילה כתב בדף ס"ו עמוד ב' בשינוי השם, דכל שינוי השם דווקא עם ייאוש. וכן כתב בדיבור המתחיל הנ"ל בתחילה, וסתם מריש, ולפי זה כי משנה נראה ויסערה אפילו עם ייאוש, ויקשו ואם תאמר, ומכוח זה חזרו וחלקו בשינוי בין קטן לגדול, ומכל מקום השקול בשינוי שאינו חוזר, דמזה לא חזרו. ועוד תרצו דכל שינוי השם, אפילו גרוע לא קני, ולשני התירוצים שינוי החוזר לא קני אפילו בשינוי זה. אבל התוספות, דברי הטור לקוחים מתוספות בסוכה. מה שהוא אומר זה שיש לנו הבדל בין שינוי השם חשוב לשינוי השם לא חשוב. אז הוא אומר התירוץ של התוספות הוא שונה, וככה זה, ותסתכלו ברבי עקיבא איגר, רבי עקיבא איגר כתב כך דעת התוספות בסוכה, אבל דעת בעל המאור והרמב"ן שלא מעני שינוי החוזר לבריאתו אפילו עם הייאוש. והוא תמה שם על מה שמי שישבה שם על הסמה שישבה שינוי מייסה, על הדרישה שישבה שינוי מייסה לשינוי החוזה הזה, אז איך הוא יבין את זה ברמב"ן, הרב? לא הבנתי. ששינוי ייאוש לא מועיל עם שינוי החוזר. כי מה שהרמב"ן אומר שמה שהוא מועיל לייאוש, הייאוש הופך את זה להיות שינוי שאינו חוזר. נכון. אז מה ששינוי החוזר לא יקנה אפילו... לא, הוא רק אומר שהבעלים מחזיר. אבל אם מי שיחזיר, זה לא חוזר פשוט. נכון שזה יכול לחזור, אבל אף אחד לא יחזיר את זה. אני מבין הפוך.
על כל פנים, שני מטיבי צעד, הגר"א והרבי עקיבא איגר למדו עוד אי אפשר להגיד את זה בשולחן ערוך, כי השולחן ערוך... כן, לא, בשולחן ערוך אי אפשר להגיד, מחילה. תודה רבה, הנה, כבר הועדתי לי. אני רואה קצת את הזמן, נדון עוד בשתי נקודות, ועל פי הזמן נגיע גם לשבח גזלה, אבל אני מבין שגם הציבור פחות הגיע לשבח גזלה בשולחן ערוך, אז זה לא נורא אם עד כמה שנגיע, אם לא נספיק את שבח גזלה הקרוב. האם שינוי מייסה דורש שיהיה בו שינוי השם? יש לנו תוספות בדף צדיק ג' עמוד ב'. עצים ועשאן כלים, בוכנה, דהיינו שיפן, ככה לומדת הגמרא, נכון? אומר התוספות, דווקא שיפוי כהאי שנעשה בכך בוכנה מענה, דחשיב שינוי מייסה, וכן עבדה נסרי מענה, אבל שיפוי שאין משתנה בו שמו בכך, לא מענה. וכן אמרינא לקמן, גזל דיקלה וקטלה, לא קנה, דיקלה ועבדה גובה, לא קנה, דגובה דדיקלה מקרה, אבל גובה ועבדה קישורי קנה, מעיקר גובה ואשתא קישורי. אומרים תוספות, מביאים לנו מהגמרא בדף צדיק ו' עמוד א', שאם אדם לקח גזל דיקלה וקצץ אותו, וזה מעיקר הדיקלה מקרה ואשתא מקלה דיקלה, וזה לא קנה. אומרים תוספות, אם כך רואים ששינוי מייסה צריך שינוי השם, לפחות הם אומרים את זה ביחס לשיפוי. האם תוספות אומרים את זה באופן גורף ביחס לכל שינוי מייסה שצריך שינוי השם? אז מיד תוספות כאן בדף צדיק ו' עמוד א' אומרים לנו שלא. דגזל דיקלה וקטלה, בתוספות בדף צדיק ו' עמוד א', אבל גם דגזל בהמה וקטלה, קני, התאמה ושינוי דמין כל כפל. זה מפואר לנו בגמרא, שאם בן אדם טבח את הבהמה, זה גם שינוי השם. אבל תוספות לא תרצו ככה. תוספות לא תרצו לא ככה. תרצו בגלל שזה נעשה נבלה. תוספות. לא נבלה, נעשה בשר, לא משנה, הוא שחט. כן, אני אומר, זה שינוי השם, אבל הם לא תרצו שזה שינוי השם. זה שאני לא מבין, טוב. יכול להבין, זה שיטתם. לא, אני אומר, בסדר, אני מסכים שזה השיטה, אבל אם זה ההוכחה, אז לא מבין את בספר תורת חיים, לכאורה כאילו בסוגיה בצדיק ו' עמוד א' זה ממש מפורש, שיש תנאי בשינוי מעשה שיהיה שינוי השם. בספר תורת חיים הוא מביא את התוספות, כידוע, ספר על הגמרא והרש"י ותוספות בדרך כלל, אז הוא יביא את התוספות. מביא את התוספות, והוא אומר, דדוחק, ואם כן, לא אבדומיה, דצמר ולבנו, פשטן וניקאו, דקתני בברייתא דקנאה, בליבון וניקוי בלבד, ואף על גב, דלא נשתנה שמם בכך. הרי הצמר היה צמר, ואחרי שהוא מלובן, הוא גם כן צמר. מקסימום קוראים לו צמר נקי. אבל כולם קוראים לו צמר, פשטן זה. ולכך נראה, דשיפוי מועיל, אף על גב דלא נעשה כלי בכך. ומתניתין, דנקת ועשאן כלים, ולא קטן הגוזל עצים בשיפן. יש לומר, איידי דנקת גבי צמר ועשאן כלים, נגעת נמי גבי עצים ועשאן כלים. אבל זה לאו דווקא בעשאן כלים, וכן משמע בלשון בשולחן ערוך סימן ש"ס, שהעתיק לשון הרמב"ם ולא חילק, ומה שהביאו התוספות ראיה מגזל דיקלה, יש לומר דשיפוי עדיף כפי מעבד גובה דמין כרפה, ולכך קני בשיפוי אפילו שלא נשתנה שמו בכך, וכמו שכתבו התוספות עצמם ביחס לגזל בהמה וטבחה וכו'. אז א', בתוספות עצמם אנחנו רואים זה. התורת חיים חולק גם ביחס לשיפוי, והוא מבין שדברי התוספות נאמרו באופן מקומי ביחס לדין של שיפוי. השיטה המקובצת בדף צדיק ו' יש שם 3 קטעים של
הרמ"א, בעל היד רמ"א, רבי מאיר ולוי אבולעפיה. אז אולי אפילו קצת יותר מ3 קטעים, 4 קטעים. אז הרב, אולי יש עוד תוספות שכאילו מוכיח את זה. אני חשבתי שאולי תוספות צדיק ו' עמוד א' הוא לא בהכרח מוכיח שיש שינוי מעשה שלא צריך שינוי השם, כי אפשר לומר שהכוונה שלו שזה ההבדל בין דיקלה וקטלה לבין בעל חיים והרגו שמין קרצפי, וזה בעצם שינוי השם. כלומר שעל פי שבשני המצבים כאילו היו חיים ומתו, אבל המין קרצפי הזה הוא בעצם הכוונה שלו זה שינוי השם. אבל אולי קצת אפשר להוכיח שיש עוד תוספות בסמ"ו עמוד ב' שהוא כותב ששינוי השם כשינוי מעשה דמי, והוא אומר לאו כשינוי מעשה ממש. זה שינוי מעשה לחוד דקני, ושינוי השם גרדה לא קני ולא ייאוש הוא שינוי מעשה. כלומר בייאוש הוא אומר יש הבדל ביניהם, ששינוי מעשה יותר טוב, זאת אומרת, כי הוא לא חייב שינוי השם בפשטות. לעומת זה, שינוי השם חייב שינוי מעשה. הרמ"א ביחס לסוגיה בדף צדיק ו' אומר הרמ"א איימן דגזל דיקלה מחברי אף על גב דקני ושדיה בערה לא קני, מה איתמה? השתה ומעיקרה דיקלה מקרה פסקי גובה נמי לא קני, מה איתמה? השתה נמי גובה דדיקלה מקרה גובה ועבדינו קישורי קני ואי גזל קישור רב רבע ועבדינו זוטרה לא קני קישור זוטרה ועבדינו קצוצייתה קני ושם אינן מינה דשינוי מעשה לא קני עד איקה שינוי השם בעדה. לכאורה כמו תוספות. ודווקא איכה דלא הכשרינו למלאכה דלא אבו חזילה מעיקרה. אבל איכה דהכשרינו למלאכה דלא אבו חזילה מעיקרה. אבל גב דליקה שינוי השם קני דום ידי עצים ושיפן אבנים וסיטיטן. אז א' הוא לעד יחולק על תוספות ביחס לעצים ושיפן שלא צריך שיקרא עליהם שם כלי. ב' הוא מחלק לנו חילוק. שינוי מעשה צריך שינוי השם אם הוא לא יכשיר אותם לאיזה מלאכה. ואז אחר כך הוא ממשיך עוד. השיטה הזה נמצא בצדיק ו'? צדיק ו', כן. הוא ממשיך עוד ואומר היימן דגזל אפרה מחברה ואף דליבנה לא קני מה איתמה? הדר משווה לאפרה ולא מינקרה חזותה ליבנה ואף דאפרה קני מה אמרת? הדרת עבד לפני? פנים חדשות באו לכאן. דלא אפשר דלא משתניה חזותה מדעיקרה ולא שינוי החוזר לבריאתו. והוא ממשיך עוד ואומר ביחס לנסקה זוזה חדתה אבל היכא דאשתניה חזותה כגון זוזה חדתה ועבדינו שחמה ללא מינקר דהנה זוזה שחמה הנח דהבו מעיקר החדת אהבו. אומר לנו כאן את הזוזה ועבדינו חדתה ועבדינו שחמה זה לא ניכר על ידי שעשיתי אותם שחורים זה לא ניכר שהם היו הזוזים האלה הלבנים, נשתנה המראה שלהם. אז הוא אומר כאן נקטינה נשתה בדינה, אני דילגתי כאן שינוי החוזר לבריאתו ולא מינקרה חזותה אף על גב דאשתניה חזותה ואשתניה ישמע והתקשר למלאכה הראו בו את כל המראה שמו מלאכה לא קני. זה השינוי שחוזר לבריאתו בשינוי מעשה. ואיכא דא ושינוי שאין חוזר לבריאתו אינמי הדר כגון מה שהיה לה שמראיו משתנים גם אם הוא חוזר לבריאתו אבל המראים שלו לא יישארו אותו דבר. איקא לפלוגי בי אישתן נשמע אם נשתנה שמו אף על גב דלא יתקשר למלאכה כגון נוליבה ועבדה הוצה אינמי לבנטה ועבדה אפרה זוזה ועבדינו נסקה קני ואם לא ישתן נשמו חזינן
אם זה עכשיו התקשר למלאכה, הפך להיות ראוי למלאכה שלא היה חזה אילה מעיקרא, כגון עצים ושיפרן, אבנים וסיטטן קני, ואילו לא קני. והנה מילה, היכא דכי השתני, מינקרא חזותא דהאי מדעה מהו דמעיקרא אהבה. אבל היכא דכי השתני, לא מינקרא חזותא וצורתא, במקום שהמראה שלו הוא לא נראה אותו דבר כמו קודם, אף על גב דלא השתנה ישמע, ולא התקשר למלאכה, אין לך שינוי גדול מזה. מדדה ועזוז חדתא ועבדינו שחמה, צמר וצבאו בכלי אילן, אינמי בגזל בהמה והזקינה, או ככה שאינו חוזר לבריאתו, דקם. אז מה הוא לומד? גזל בהמה והזקינה, כל הדברים האלה. מה, למה? אם ניכר המראה, וזה לא אותו מראה כמו קודם, זה שינוי מייסה. אם המראה ניכר שזה בדיוק, המראה אותו דבר כמו קודם, אבל זה הפך להיות ראוי למלאכה, זה שינוי מייסה. ואם נוצר גם שינוי השם, אפילו שאין אחד מזה, די באחד מכל התנאים האלה, להגיד שזה שינוי מייסה. אז א' ודאי הוא חולק על התוספות. ב' הוא למד לנו שיש לנו 3 גדרים של שינוי מייסה. דבר שהוא לא שנשתנה שמו, כמו תוספות. דבר שנוצר עכשיו ראוי למלאכה חדשה שהוא לא ראוי לקודם. ודבר שנשתנה מראהו. הרייבד ביחס לגזל בהמה והזקינה, שהוא או כחשה שהוא צריך להגיד לשלם כשעת הגזלה, אומר לנו הרייבד גם כן בדף צדיו, הדה אמרינן אפילו גנב תלה ונעשה איל, עגל ונעשה שטור, כלומר לא תימדד בהמה והזקינה דפסיידא דגזלנו, אלא אפילו תלה ונעשה איל דרבחא דגזלנו, קני לבשינוי. אז אומר לנו הרייבד שבהמה והזקינה זה הוא קונה בשינוי. לכאורה, אם אנחנו מצריכים שינוי השם, בהמה והזקינה, לא נשתנה השם שלה, או ככה שלא הדר. לא נשתנה השם שלה בכך, עדיין קוראים לה אותה בהמה. ועדיין הוא אומר שהגדר הוא קונה בשינוי. הרמ"א בסימן ש"ס, סעיף ו', כותב, ואינו נקרא שינוי, אלא אם כן נשתנה שם הגזילה מכוח השינוי. השח מביא את התורת חיים, והשח חולק עליו, אומר אין לנו אלא דברי התוספות. אבל הקצות שמה בא ושואל גם על התוספות, קצות בסימן ש"ס סעיף קטן ו'. וזה רמ"א איפה? רמ"א בסימן ש"ס סעיף ו'. הקצות אומר, מביא את התורת חיים שחולק, מביא את הטור והרמ"א שסוברים שנשתנה שם הזה, וכך דעת השח וכו'. אומר הקצות, מיהו נשתנה שם הגזלה, נראה דלאו היינו שינוי השם ממש. דאם כן, שינוי מייסה לא משכחת לכלל. למה? כיוון שאם לא נשתנה שמו, לא קנה. ובנשתנה שמו, אז נקנה משינוי השם. אלא שינוי השם בלא שינוי מייסה, היינו שינוי השם חשוב, כמו שכותב הראש פרק מרובה. ובשינוי מייסה, די בשינוי השם כל דהו. אפילו ש... אז זה מעין, זה אומר שגם בתוספות אנחנו צריכים לומר, וזה לכאורה מוכרח מהסתירה בתוספות בדף צדיו וזה, אז גם בדעת התוספות אנחנו נצטרך להגיד את החילוק יש לנו רמב"ם, גם בהלכות פרק א' מהלכות גניבה, הלכה ט"ו, ופרק ב' מהלכות גזלה, הלכה ט"ו. שניהם הרמב"ם אומר שאם
פה אפשר לראות את זה, זה נפסק לנו כאן, יש לכם שולחן ערוך פתוח, אז תפתחו שנ"ד סעיף ה'. כאן זה בגניבה. גנב כלי, שברו, או פחתו, או נשבר, או נפחת מאליו, אין אומרים ייתן לבעלים השברים וישלים עליהם, אלא הוא ייטול את השברים ויתן לבעלים כלי שלם או דמיו. ואם רצו הבעלים ליטול הכלי השבור וישלם להם הפחת, שומעים להם. וככה כותב גם השולחן ערוך, כך כותב גם השולחן ערוך, גם בהלכות גניבה וגם בהלכות גזלה. והמגיד משנה תמה על הרמב"ם, וגם הגר"א מביא אותו, הוא אומר שזה תמיהה גדולה, שאיך הבעלים יכולים, אם הכלי נשבר, היה כאן שינוי. אם היה כאן שינוי, הגנב קנה אותו בשינוי, הגזלן קנה אותו בשינוי. איך הבעלים יכולים לדרוש תביא לי את השברים? אתה גנב קנית, מה אני יכול לדרוש? אתה צריך לשלם לי. אבל איך אני יכול לדרוש? תשלם לי דווקא את השברים של הכלי שלי. מתרץ המגיד משנה, אולי מדובר בששמו עליו, שאז לא נשתנה זה, והגר"א אומר עדיין, הגר"א נשאר עם התמיהה של הזה, תירוץ של יש לנו על זה רב חיים וגריז. וואו, זמן. מה שאומר רב חיים אומר שיש שני דינים שונים, כדרכו של רב חיים. יש דין של קנייה בשינוי, ויש דין של הרי שלך לפניך. אומר מה, זה מצד הגזלן ולא מצד הנגזל? אז הוא אומר, בהמה והזקינה, אינו יכול לומר הרי שלך לפניך. אבל לכאורה אין לנו בבהמה והזקינה שינוי. היא נקראת עדיין אותה בהמה. זה לא שינוי מייסה. יש שינוי. מה? יש שינוי. זה לא זה השאלה. רש"י כותב שנשתנה. רש"י כותב שנשתנה כל גופה. הטעם בשניהם שזה לא שינוי מייסה. בשינוי מייסה אנחנו צריכים דבר ראשון זה. אז הוא אומר גזל בהמה והזקינו מטבע ונסדק וכולי, אומר לו הרי שלך לפניך, ובגמרא מביאה את הזה, אז הוא אומר ונראה פשוט, דשניהם אמת, דמשום דקניה אינו יכול לומר הרי שלך לפניך, ואך אינמי קניין שינוי לא גרם מייאוש, אלא דגם בלאו אך תם דקניה גם כן לא יכול לומר הרי שלך לפניך, משום דלא הווה כאין שגזל. הוא אומר, כל מה שהוא לא כאין שגזל, גם אם זה לא שינוי, אז עדיין הוא לא יכול לומר לו שלך לפניך, הרי שלך לפניך. עכשיו הוא אומר, אשר על כן נראה, ובאמת, הכל שבר וכל היזק ניכר זה שינוי. יש כאן איזה שבר, זה שינוי. אלא, זה לא חשיב שינוי בכל החפץ. והחפץ עוד חשוב כמו שהיה. ולכן, הגנב לא קנה את החפץ. אך כל זה הוא רק לעניין קניין, דלעניין לקנות את הגזלה, בעניין שיחול השינוי על כל החפץ, ולא מענה דעה ושינוי במקומו. מה שאין כן לעניין הרי שלך לפניך, דזהו דין בחיובה דגזלן, כיוון שאינו כאין שגזל, לא יוצא בו ידי שווה, והוא לא יכול לומר הרי שלך לפניך. אז הוא אומר, השינוי בשבר הוא שינוי ביחס לשבר, לא ביחס לגוף החפץ. שולחן ערוך אבל זה רק שמדבר מצד הנגזל, שהנגזל יכול... נכון, למה הנגזל יכול לתבוע? הגזלן לא יכול לדרוש, אני אחזיר לך את החפץ, כי כבר זה לא כאין שגזל, זה לא כמו מה שגזלת, אז לכן אתה צריך, אתה שלם כשעת הגזלה, שלם את החפץ, שלם, אבל הנגזל יכול לדרוש, למה? כי אתה לא קנית, כי השינוי הזה
הוא לא נחשב שינוי ביחס לכל החפץ. כן, הבנתי, רק אני אומר, זה לא נכנס. זה גם קשה אבל שהגמרא תלתה את זה אחד בשני ולהפריד את זה. הרי כל דין שינוי כאן זה בגלל שזה לא קן שגזל. אם קן שגזל, אתה יכול להחזיר את זה, כמו שהוא. אם זה לא קן שגזל, על פי זה, יש לנו, על פי הנ"ל, אנחנו נוכל לומר, אומר הגריז, טוב, הזמן שלי כבר תם, אבל מי שרוצה יסתכל בגריז הלכות גזילה ויעיין שם, הזמן שלי כבר תם, אני לא רוצה, אמנם כרגע מי שנוכח פה זה לא מניין, אבל בידוע שיש כמה בחוץ וכמה שימתינו, אז אני לא רוצה לחרוג עוד על שבח גזלה לא הספקנו לדבר כלל, לא נורא. שרקוי... אני מקווה שהועלתי משהו.